אנחנו היום נמצאים ביום האזכרה של הרב שחל בשבת. ואמר לי פעם מישהו, הרב דוקמן אמר לי פעם, אתה רוצה להבין איך קרה כל הדברים האלה שהרב היה מברך, וטרם יקראו ואני אענה, עוד הם מדברים ואני אשמע. זה הכל בנוי על מה שכתוב בפרקי אבות. עשה רצונו כרצונך. כדי שיעשה רצונך כרצונו. אומר, ברגע שאדם עושה את רצון השם, זה הרצון שלו. מה שהשם רוצה, זה מה שאני רוצה. אז גם הקדוש ברוך הוא אומר, מה שאתה רוצה, זה מה שאני רוצה. אם השם רוצה, אז מה, מי יעצור? אותו דבר, בטל רצונך מפני רצונו, כדי שיבטל רצון אחרים מפני רצונך. זה הדברים שכתוב פה בפרקי אבות. והם פשוטים, כי אדם אומר, מה הרצון שלי? מה אני יודע? מה אני למדתי? כמה אדם חכם? אדם צריך להיות ענב, מול רצון השם יתברך. מלוא כל הארץ כבודו, מי מבין את חוכמתו, מי מבין את מה ש... לא, אין בכלל, אין ערך מה אנחנו מולו. אז אדם הכי טבעי של העולם, שהוא יעשה את רצונו כמו רצון השם. הכי פשוט שבעולם. הכי ברור, אלא מה, לאדם יש לפעמים איזשהו נצנות של גאווה, חושב, אני רוצה, אני חושב, אני. כשאדם אומר את זה, אין אני והוא יכולים לדור בכפיפה אחת. וזה הייתה מעלתו של הרב, היה לו ענווה עצומה, וזכה למה שזכה. וכך היו גדולי ישראל, בדורי דורות, אמרו רבי יוסף קארו, מה זכה? למה זכה ש... התורה שלו נתפשטה בכל העולם, הגיע למה שהגיע, בזכות הענווה שהייתה לו, שהוא ביטל את זה. מה זכה הלל הזקן? מה זכה הארי הקדוש? מה זכו תנאים המוראים מהעמידה הזאת? וגם אנחנו יכולים, זה לא דבר שלמעלה, אדם, ברגע שהוא אומר, אני הולך עם רצון השם, אני שום דבר אחר, רק רצון השם. אז הקדוש ברוך הוא מזכה אותו, טרם יקראו ואני אענה, עוד הם מדברים ואני אשמע, יהי רצון עליכם ועל בניכם עד עולם, אמן ואמן.